שמענו עליך חב"ד ולא זכיתי להכיר אותך פנים מול פנים. אני רוצה להגיד לך שאת היית השראה גדולה לכל העם הזה, ובעיקר בימים אלו שאנחנו עוברים תקופה מטלטלת ומאתגרת, את היית נקודת אור והיא רצון שנזכה להידבק במידותייך, כמו שהרב אמר, ואהבת לרעך כמוך, שנדע לקבל את האחר ולאהוב. תנוחי בשלום, זכרון. הלב שלי נקרא לשניים, מה שלא ראתה שפחה למים, כמו סופה מן הים, כמו תופעה של מרים פה, ואין תרופה בעולם. הלב שלי מרים ידיים, כבר מועד לא עומד על הרגליים, שבר כלי שם בו כבר, השמיים הם לי חום, חלבו בתוך הים, ביבשה. ורק אתה יכול להפוך מספדי למחול, לזכך את החול, לרכך בי הכל. רק אתה מבין איך לגשת לרב שלי, משכך כל כאב שבי, מרפא את הלב. חציו השם וחציו לשם שמיים, כמו סופה מן הים עולה, כמו תופעה של מרים פה, ואין תרופה בעולם ללב. ורק אתה יכול להפוך מספדי למחול, לזכך את החול, לרכך בי הכל. גשת ללב שלי, משכך כל כאב שבי, מרפא את הלב. ויש עוד צור שמציק לצור, ואין ציר שיצק לצור, רק אני מול ים שלם ולב שבור. ורק אתה יכול להפוך מספדי למחול, לזכך את החול, מקדש בי הכל. ורק אתה מבין איך לגשת ללב שלי, משכך כל כאב שלי, מרפא.